اني تاع شنو على خوها اني تاع تشري بزاف شتا هذا من اخوها شتا هذا اني تاع شنو على خوها ماش له خوها روح رجع لك الصوم لا تطبع بلا كان يكون ولا ما سيموت له خوها اني تاع هذا خوها صافا صافي تاع هذا خوها انا نسيت سمول اني دقني عشاس הרבה מצלמות אחד התנגד לי, נעצר, לקח את המפתחות של המשאית, רצה לברוח איתה, כרגע הוא עצור אצלי בתחנה. אני עצור, עצור! תדבר יפה. תדבר יפה. מה אתה רוצה, להרביץ, תרביץ, מה אתה רוצה? אף אחד לא ירביץ לך, ואל תרביץ. אז מה אתה צועק, מה אתה רוצה ממני? תיכנס בבקשה לניידת. אני לא רוצה להיכנס, מה אתה רוצה לעשות לי? תבדוק אותי, יעני, תבדוק אותי, אין לי בעיה. שק, אין בעיה, תבדוק. בבקשה, תבדוק אותי. בבקשה. אם עליי משהו, תבדוק אותי, אין לי בעיה. אני לא התנגדתי למעצר. هنا وضعنا بيت عربي تحت اسم بلدة تأسيس بلدة جديدة الشمعة الأولى الشمعة الأولى هي بلدة رد على ما قيل إيوان من خلال مصادرة الأراضي الفلسطينية وبناء مستوطنة هنا ما يخطط له الاحتلال هو طبعا بناء غدا سيقومون ببناء بؤر استيطانية جديدة فنحن سبقنا ذلك وقمنا ببناء هذا البيت كنوال بيت جديد لقرية جديدة لأن هذه هي أرضنا أرض فلسطينية من حقنا أن نبني فيها وأن نعيش فيها ولا يوجد أي حق أو للاحتلال أن يمنعنا من ذلك להודיע בכתב למחזיק על חובתו לפנות את הנכס מתוך 60 יום, כלומר... ואם תוך 60 יום לא מתפנים, אתם יכולים לפנות. בעצם, המקום הזה חייב להישאר פה עכשיו. אם מעלה אדומים וכשתסופח לישראל, ביחד עם האזור הזה, E1, שישראל רוצה לספח, המדינה הפלסטינית בעתיד תהיה חצויה לשתיים. זאת אומרת שאין שום סיכוי למדינה פלסטינית עתידית. זה אדמה פלסטינית. לא, תלך לבית שלנו. מאיפה אתה? אני אפר פה, פה למעלה. זה הבית הראשון במדינה הפלסטינית שתהיה. נדמה לך. גנבתם אדמות, כל האדמות שפה גנבתם אותן. נדמה לך, עבר הירדן. בעבר הירדן. זה אתה בעבר הירדן. בעבר הירדן. תחת לפוג'ור הנה. תראה מה עשה החמאס בעזה. לא תפגשת נבין, השמאלנית הזאת, היא מוכנה למכור את הבית שלה בתל אביב גם. אני מוכנה לחיות ביחד. היא מוכנה למכור את הבית שלה בתל אביב. אני צורכת בשלום. תורה שלנו, וג'ילי על בית מי נותן לך פרנסה 32 שנה? מי נותן לי כיבוש? מי נותן לי הרג? מי נותן לך אוכל? מי נותן לי אלימות? מי נותן לך? אני מוכן להיות השהיד היהודי על ארץ ישראל. נתפגש בגהנם. נתפגש בג'הנם. מג'נון. אני מג'נון, בטח אני מג'נון. We are not ready to leave this place. You see these houses? We live here 32 years. We gave food to these Arabs. They live with us. Every morning we have Arabs who come from Jericho to work in our house. We give them food, we give them real money. And one of the ladies, the girls from Tel Aviv, סטודנטית למה? סטודנטית למה? לשחמוטולוגיה בטח. מי את בכלל? אתה ממשטרת מעלה אדומים? נעים מאוד, אתה מפקד התחנה? בוא בבקשה, תרד למטה. בוא, אני מוכן לדבר איתך. You know that the president of Israel lives in Tel Aviv in a place that used to be a Palestinian area? Do you know that? عشان انا بدي تفضل من بلعين انت ها شيء كويس كويس ممتاز مش كويس شكرا מי שלא יתפנה מהמקום אנחנו נפנה אותו בכוח מי שיתנגד אנחנו נעצור אותו
الموجودين هنا وعم تاكلوا, كل من موجود هنا موجود غير قانوني. اعطاكم ربع ساعة مهلة من حالكم تقوموا وتروحوا على البيت. כל האזור הזה מיועד להרחבה של התנחלות מעלה אדומים בצורה שתחלק את הגדה לשני חלקים, לשני קנטונים נפרדים. באנו לפה היום כדי להקים מבנה פלסטיני, יישוב פלסטיני חדש. מדובר באדמות מדינה, אין שום סיבה שאדמות מדינה יוקצו להתנחלויות ולא לתושבים האמיתיים, המקורים של האזור הזה. מה שאנחנו רוצים להגיד זה שבשום פנים ואופן אנחנו לא יכולים לתת למשהו כזה לעבור בשקט. אם היא לא רוצה לקום לגרום, את מוכנה לקום? לא מוכנה? להרים בנות, קדימה. היו שתיים. עמוד על הרגליים, אתה רוצה לעמוד על הרגליים? עמוד. אתה רוצה לעמוד? עמוד. לא מדבר איתי. זה לחור. אתה לא יורד? בוא, תעביר לי אותם אליי לכאן. תיזהרו שזה לא יפול, לא לעלות יותר מדי. לא, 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 לא. תן לי אותו, בוא סגל, תעזור לי פה. מגב, להוציא אותו. קדימה, מגב. לא רוצה לגרום לזה, כי זה חרור לא ניפול. לא נתן. לא רואה, תקטור. תן לי אשפה. תחיק אותם, בנות, תחיק אותו. אחורה. בסדר, אז תקשיב איך יפה, את לא מבינה שרשאלת אותי מילה, יא. לא אמרתי מילה. Thank you.